אמר אחד הרבנים, ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, שאילנות ירקדו, שאילנות ישמחו. אנחנו, מה אכפת לנו? ראש השנה לא לנו, לאילנות. אז אומר הצופות יום טוב, נכון, ראש השנה לאילנות, אבל אתה תאכל את הפירות האלה, אתה תיקח את מה שצריכים מהעצים, אם העצים נותנים פר ים, או יש שפע בעולם, אתה נהנה. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא שהפירות האלה יהיו פירות טובים, פירות חשובים, מי הברכה, ואז גם אתה נהנה. זה הפירוש הפשטי, הפירוש הנוסף. אומרים לאדם רמז. מה זה ט"ו בשבט? למה ט"ו בשבט? מה ההקדש בט"ו בשבט? אז הגמרא אומרת במסכת ראש שנה, שלמה נקבע היום הזה, תאריך שלו ביום ט"ו בשבט, שרוב גשמי שנה, מהו רוב גשמי שנה? תכף אנחנו נסביר מה זה הרוב גשמי שנה. אדם נמשל לעץ. מה עץ? צריך לו מים, משקים אותו מים, לא רק כלפי חוץ, לשורש שלו, והמים שמקבלים העצים עד ט"ו בשבט הם מים חיצוניים, אחר כך המים חודרים פנימה לתוך השורשים, אחרת העץ לא יכול לצמוח, לא יכול להחזיק מעמד בקיץ. מה העץ? צריכים לעבוד בעץ, לזבל, לגזום, טפל. אתה לא יכול להגיד יש לי עץ, נתתי אותו, גמרנו. לא גמרנו, גמרנו זה ילך ויפול. אתה צריך לטפל בעץ והיה יתנו לך פירות טובים. ככה אדם, כי אדם עץ השדה, אין מים מלתורה, החיות של העץ זה מים, החיות של האדם זה מים, מים של תורה. ולמה טוב, בסדר גמור, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, יש לי חלק, לא. נכון יש לך חלק לעולם הבא, אבל אם אתה תקח את החלק הזה ותעבד את החלק הזה, תעבוד בחלק הזה, ואז תגזום אותו, תתאמץ לקיים את המצוות, אז הפירות יהיו פירות, אחרת לא יהיה טוב. דבר נוסף, עץ צומח לכיוון למעלה, כלפי מעלה. ידי משה, מה יש בידי משה? הם מסתכלים כלפי מעלה. והעץ הולך וגדל, צומח כלפי מעלה. אומרים לאדם, כל המחשבה שלך תהיה כלפי מעלה. למעלה.